אני רוצה להסביר על בידורית פי 10 ביטי, בידורית ניידת הכוללת נגן DVD של דגם שנת 2016 וכוללת בלוטוס, שתי כניסות לדיסקונקי וכמובן מגיעה עם זוג מיקרופונים מלכותיים, תצוגה ויש לנו פה המון המון פרמטרים שאני רוצה להסביר. אז מי שמחפש בידורית ניידת עם CD, זה מוצר מושלם שהוא מגיע בגודל 10 אינץ' עם שתי דרייברים של טוויטרים, תוכלו לקחת דיסק וכמובן להכניס אותו ליחידת ה-CD. הבידורית הזאת היא יחסית מבחינת זמן עבודה, היא מהטובות ביותר שקיימות, היא יכולה לעבוד עד 15 שעות עבודה. אז ככה אני רוצה להתחיל קצת על הפרמטרים. יש לנו פה ווליום של הנגן עם שלוחה נפרדת, מעבר לזה יש לנו אקולייזר, לואו וכמובן את הטראבל לצלילים הגבוהים, מצב מיק פיוריטי לטקסים. כשאני אדבר זה פשוט ינמיך את המוזיקה ויחזור אוטומטית. 1, 2, ינמיך את המוזיקה. והמוזיקה חוזרת אוטומטי. זה מוצר מושלם, פי 10 ביטי למי שמחפש, כמובן עשוי מעץ עם סולת.